כל אחד ואחד מבני האדם יש לו זכויות ועוונות. מי שזכויותיו יתרות על עוונותיו צדיק, ומי שעוונותיו יתרות על זכויותיו רשע. מחצה על מחצה בינוני. וכן המדינה, אם היו זכויותיה, זכויות כל יושביה מרובות על עוונותיהם, הרי זו צדקת. ואם היו עוונותיהם מרובים, הרי זו רשעה, וכן כל העולם כולו. כלומר, הרמב״ם הוא הולך בשיטה שהכל תלוי, יש דין לאדם, יש דין לעירו, יש דין למדינתו, ויש דין על כל העולם כולו. ובכל מצב שהוא, כמו שהגמרא אומרת, מסכת קידושין, לעולם הרי אדם את עצמו, צריך שאדם הרי עצמו כאילו חציו זכאי וחציו חייב. כי באמת הרמב״ם סובר שאם היה מציאות אחת שאדם היה כולו חייב, דהיינו שהיו עוונותיו יותר מזכויותיו, או עיר כזאת או מדינה כזו, מיד הייתה עובדת, כמו שהוא מביא מיד לאחר מכן. אדם שעוונותיו מרובין על זכויותיו, מיד הוא מת ברשעו, שנאמר על רוב עוונך. וכן מדינה שעוונותיה מרובין, מיד היא עובדת, שנאמר זעקת סדום ועמורה כי רבה וחטאתם כי כבדה מאוד. וכן כל העולם כולו, אם היו עוונותיהן מרובין מזכויותיהן, מיד הם נשחטים. שנאמר, וירא השם כי רבה רעת האדם. אז זאת אומרת, לפי דבריו יוצא, שאם אנחנו רואים שהעולם קיים, או יש ערים קיימות, או אדם חי, בהכרח שזכויותיו מרובים על עוונותיו. כי אחרת, הוא לא היה יכול להחזיק מעמד אפילו רגע אחד. וזה הרמב״ם מסביר, מנסה להסביר מעט. ושיקול זה אינו לפי מניין הזכויות והעוונות, אלא לפי גודלם. זאת אומרת, זה לא בהכרח מספרית, אלא לפי החשיבות שלהם. יש זכות שהיא כנגד כמה עוונות, שנאמר יען נמצא בו דבר טוב. ויש עוון שהוא כנגד כמה זכויות, שנאמר וחוטא אחד יאבד טובה הרבה. זאת אומרת, אדם יכול לעשות עבירה אחת שהיא תהיה שקולה כנגד מצוות רבות שיש לו. ואין שוקלין אלא בדעתו של אל דעות, והוא יודע איך עורכין הזכויות כנגד העוונות. החשבונות האלה רק בורא עולם יודע לעשות אותם. ואף על פי כן, העניין שאנחנו צריכים, אם אנחנו לא מבינים בחשבון הזה, למה אנחנו דנים בזה? כמו שאמרתי, כיוון שהגמרא שם בקידוש שינמם אומרת שצריך שאדם יראה את עצמו כאילו חציו זכאי וחציו חייב. דיינו לחפש עוד מצווה ועוד מצווה. כל מצווה שאתה עושה יכול להכריע את עצמך וממילא את כל העולם כולו לכף זכות. וכל העבירה שהוא עושה חלילה יכול להכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לכף חובה. ועל כל פנים, מפה אנחנו לומדים יסוד שבעולם, העולם בכללותו, כמובן שעם ישראל הוא זה שבעצם בכוח התורה והאמונה מחזיק את הכל. אבל גם העולם בכללותו, אם אנחנו רואים שהוא קיים, בהכרח שיש בו זכויות מרובות יותר. איפה, על מה מדובר, על איזה מצוות? בהכרח שכל מה שאדם עושה, מה שאדם פועל, גם בחסד שהוא גומל עם הבריות, וגם במצוות פריה ורביה, או לא טוב ברע לשבת יצרה שהגויים חיים אותם, יש בדבר הזה מצווה שהיא נותנת זכות וקיום לכל העולם כולו. וזה בשבילנו לקח גדול. אדם שיש לו בלי עין הרע משפחה, והוא הולך, תורח בשביל לגדל את בניו לתורה, מאכיל אותם, משקיע אותם, מלביש אותם, כל הדברים האלה זה בכלל מצוות פריה ורביה שהוא עסוק בה כל הזמן. וכן הזה הדרך. זאת אומרת שאדם בסופו של דבר, בכל דבר כמעט שהוא עוסק ביום יום, הוא מקיים מצווה, מתבונן בזה ומכוון בזה לשם מצווה, הוא עושה בזה. בכל מקרה אתה צריך לעבוד, בכל מקרה אתה צריך להתפרנס, בכל מקרה אתה צריך להביא טרף לביתך. לפחות תכוון בדבר הזה שאתה רוצה לקיים מצווה, מצווה של גמילות חסד, מצווה של צדקה, הולכה תהיה צדקה, מצווה של פריה וריבה, כל המצוות האלה. ואז ברגע שאדם, אנחנו פוסקים להלכה, לפחות בדיני דאורייתא, שמצוות צריכות כוונה, כך ידעת מרן השולחן ערוך בסימן סמך. הכוונה שמצוות צריכות כוונה, זה לא סתם, צריך לחזור לעשות, לא צריך לעשות. פרושו של דבר שכדי לקיים את המצווה בהידור, אדם צריך לכוון לשם מצווה. וממילא בכל דבר ודבר מחיי היום יום שאדם עושה, יכוון בזה לשם מצווה, וזכויותיו יגברו עוד. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. אביך אמן לקשה אומר, צעק הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל.